צלחות מסודרות. יש לי הכל, צלם, חופשי. חופשי. אני לא סופרת אף אחד, לבריאות אני עוזרת. לבוס שלו, תיזהרי. הכל טוב. אז טוב, אנחנו נתחיל באמת מבראשית, יצא לנו טוב, ככה להתחיל את הפרשיות. ספר בראשית זה הספר, אומרים שבכלל פרשת בראשית, זה הפרשה הכי סבוכה, כי כבר שאתה קורא אותה אתה מבין שזה לא, שהכל שם זה סודות. אתה מבין שזה באמת הנחש הקדמוני, זה לא בדיוק נחש, כי נחש כאילו, מה, נחש מדבר, והחטא אדם הראשון זה משהו שהוא לא נתפס, כאילו, אוקיי, אז חטא, אז מה, חטא כזה ש6,000 שנה כל כך תקן, מה כבר החטא, מה כל כך חמור בחטא הזה? אז צריך להבין מה זה האדם הראשון. האדם הראשון זה היה נשמה של כל הנשמות ביחד. תיקחו את בבא סאלי, את האדמו"ר הזקן, את הרבי מלובביץ', את כל התנאים, את כל הרבי משה רבנו, את כולם, כל הצדיקים וכל הדורות, מכל הזה, זה האדם הראשון. גם כל הרשעים. כן, כולם, כל הנשמות של הכל, כל העולם. אז בעצם הוא מריכז בעצמו את כל האנושות כולה במשך 6,000 שנה, שכולנו זה בעצם פיצולים של פיצולים של פיצולים שלו. ולכן כאילו כל פעולה שלו היא משפיעה זה כמו שאדם גדול עושה משהו, אז זה לא כמו שאדם קטן עושה. לכן זה כאילו משהו שהוא מאוד מאוד מהותי. ויש המון מה לדבר על פרשת בראשית. יש את בריאת האדם הראשון ואת כל הזה. אני בחרתי להתמקד במילה הראשונה בבראשית, ולהסביר את זה לפי הזוהר. מה הזוהר אומר? אז ייקח לנו שבועיים עכשיו, אני מבין. לא, אנחנו כל פעם, אנחנו נעבור לפי פרשיות, אנחנו לא נעשה את כל הפרשה, אנחנו נדבר על נושא. ואז עם השנים, ככה אולי נראה אם זה ייקח כמה זה ייקח, אז כל פעם נדבר על היבט אחר. אז אוקיי, אז הזוהר אומר, מה זה בראשית? אל תקרא בראשית, אלא בית ראשית. יפה, בדיוק. מה זה בית ראשית? העולם התחיל משתי התחלות. לא מהתחלה אחת, אלא משתי התחלות. בלשון הזוהר זה נקרא כתר וחוכמה. כן? עכשיו, לפני זה, בואו נסביר לפני שנסביר מה זה כתר וחוכמה, הירושלמי אומר, בראשית הכוונה בחוכמתה. למה? כי כתוב ראשית חוכמה יראת השם, כן? ואז הוא מקביל את זה ראשית חוכמה, זאת אומרת החוכמה נקראת ראשית, וכאן בראשית, אז זאת אומרת בחוכמה הוא ברא את העולם. מה זה בחוכמה הוא ברא את העולם? הכוונה דרך התורה, התורה נקראת חוכמת השם, אז דרך ספירת החוכמה הוא ברא את העולם. וזה בעצם יש פה שני מקורות שהם לכאורה סותרים. א', כאילו תחליט, בחוכמה הוא ברא את העולם או בשתי התחלות, בכתר וחוכמה. זאת אומרת לא רק בחוכמה אלא גם בכתר וגם בחוכמה. ומה זה בכלל אומר שהוא ברא את זה בשני התחלות? איך אפשר, מה הכוונה של זה ואיך זה משפיע עלינו? אז אם אנחנו נסתכל על האדם, בלשון הקבלה, האדם הוא עולם קטן. זאת אומרת, מה שיש בבן אדם, זה בדיוק מה שיש בכל העולם. אנחנו בוא נקרא לזה כמו, בדיוק, המיקרוקוסמוס של העולם כולו. אוקיי? ואיך שאנחנו בנויים, ככה הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולמות, וזה ממש כמו שיש את היחסי גומלים בתוכנו. ולכן התורה, שכתוב שהתורה דיברה בלשון בני אדם, זה הכוונה היא שגם אלוקים משול כאדם. הרי כשיחזקאל רואה את הקדוש ברוך הוא, מה הוא רואה? הוא רואה דמות אדם יושב על הכיסא. זאת אומרת, אנחנו נבראנו בצלמו, זה לא שיש לו צלם ודמות, כמובן, אבל הספירות לפי הקבלה, הן בנויות בצורת אדם. ולכן תמיד תראו את זה שזה, כל 10 ספירות, 3 ספירות הראשונות, הן בשכל, יש חוכמה בינה ודעת, יש את היד ימין ויד שמאל, שזה חסד וגבורה, ויש את הגוף, שזה התפארת, ואז אחר כך יש את הנצח ועוד זה הרגליים. זאת אומרת, הספירות בנויות ממש כמו בניית האדם, ויש גם קשר בין המשל לנמשל. זאת אומרת, האדם ממש בנוי בצלם הזה שאיך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. ואם אנחנו נסתכל על האדם, אנחנו נראה באמת שיש פה איזה באמת שתי התחלות. מה זאת אומרת? מצד אחד, המוח הוא זה שמוביל את כל האיברים, נכון? הוא מנהיג את הכל. זאת אומרת, כל הפקודות מתחילות מהמוח. הוא בעצם נותן את הפקודות לכל האיברים כולם, כולל ללב. מצד שני, המוח עצמו צריך חמצן.
והחמצן מגיע מהלב. זאת אומרת, בלי הלב אין מוח, המוח לא חי. אם עכשיו הלב יפסיק, אז לא יגיע לו חמצן, לא יגיע לו, אדם לא יגיע אליו, ואז הוא ימות. אבל מי נותן לו את הפקודות ללב? לדפוק? המוח. אז מאיפה זה מתחיל? מהמוח או מהלב? אוקיי? יש פה בדיוק, זה בדיוק הנקודה שהזוהר מתכוון. כמו שאצלנו יש שני התחלות, זאת אומרת שהם קרו ביחד, ואתה לא יכול להגיד שזה קדם לזה או זה קדם לזה, אלא זה ממש קורה במקביל. ככה בדיוק העולם. העולם התחיל משתי הנקודות הללו. עכשיו, מה זה שתי הנקודות הללו? בלשון הקבלה זה נקרא רצון וחוכמה. אוקיי? מה זה אומר? כתר וחוכמה. כתר זה מעל החוכמה בספירות, כן? ומתחת לזה יש את כל החוכמה, הבינה, ודעת. זאת אומרת, כתר זה מחוץ, זה כאילו זה הספירה, זה בקבלה, שרוצים לספור את 10 ספירות, אז סופרים את 10 ספירות בצורה כזאת. או שאתה סופר את הכתר, ואז לא סופרים את הדעת, אוקיי? או שאתה סופר שאתה לא סופר את הכתר, ואתה סופר את הדעת. ואז כאילו, תמיד הכתר היא לא לוקחת כלום, כאילו הכתר של עצמה. הכתר, בדיוק, הכתר, למה זה נקרא כתר? כי מעל האדם. זאת אומרת, יש את האדם עצמו, ויש את מה שמעליו. אז בואו שנייה נסביר. כאילו מעל הטבע? בדיוק. זה לא 11. זהו, בדיוק, זה לא 11 ספירות. זה, בלשון הזוהר זה נקרא שכאילו יש את שם י' כ' ו' כ', שזה מייצג את כל 10 ספירות. והכתר זה הקוצו של היוד. זה כאילו מה שיש, את הצ'ופצ'יק הזה שנמצא מעל היוד, זה מחובר לחוכמה, אבל הוא בעצם כמו כתר כזה שנמצא מעל האות. הוא לא חלק מהאות. והוא בעצם יונק את כל מזה מתחיל הכל. מה זה אומר? מה זה אומר כתר? כתר זה מלשון, בלשון הזוהר זה הכוונה לרצון. זאת אומרת, אנחנו הרבה פעמים חושבים, וזו התפיסה הגויית, שהאדם, מה שהוא חושב, זה מה שהוא רוצה. זאת אומרת, אני חושב על איזה משהו, ואחרי שחשבתי על זה הרבה, אז בגלל זה אני רוצה את זה. כי אני יודע, קראתי על איזה משהו, והבנתי שזה דבר טוב, ולכן אני רוצה עכשיו את הדבר הזה. זאת אומרת, הרצון בא אחרי החוכמה, אחרי שאתה מבין שזה טוב לך. אתה יודע מה לרצות. בדיוק. זאת אומרת, קודם כל אתה לומד על זה, לומד על משהו, נכון? יש לך איזה אינפורמציה. עכשיו, לא חייב ללמוד. יכול להיות שאתה ראית בחברה, לא יודע, ראית איזה מישהו עם מרצדס, ועכשיו פתאום אתה רוצה מרצדס. למה? כי ראית את זה, ראית שזה דבר טוב, זה רכב מעולה, לא יודע מה, קראת על זה באינטרנט, או אני לא יודע מה, נכון? אתה לא רוצה דברים שלא רוצה. אז איך זה שאנחנו עושים דברים שלא טובים? רגע, זה התפיסה הגויית. התפיסה היהודית אומרת בדיוק הפוך. שהשכל הולך אחרי הרצון. זאת אומרת, זה מתחיל קודם כל ברצון, וזה מתגלה בשכל שלנו. זה מופיע גם במורה נבוכים. המורה נבוכים שהוא מתווכח, אני אתן דוגמה. שהמורה נבוכים למשל נדבר על אריסטו, שהוא מתווכח שם מול התפיסה היוונית. עכשיו אריסטו היה הפילוסופיה, זה בעצם שיא השכל. כן, הם היו מאוד, הכל היקשים והכל זה. ואז הוא שואל שם הרמב"ם, אחרי כל ההיקשים שהוא מגיע, אריסטו, איך הוא לא הגיע להבנה הזאת של תחילת העולם? איפה הכשל הלוגי שלו? ואז הוא אומר, הרמב"ם שם מסביר, שבכוונה הוא לא רצה להגיע, זאת אומרת, מה זה בכוונה? ברגע שהוא לא רצה להגיע למסקנה הזאת של התורה, כי אז זה מחייב אותו להמון המון דברים שהתורה אומרת. זאת אומרת, כדי לא להגיע למסקנות האלה, אז השכל שלו הלך והטעה אותו בצורה כזאת שהוא לא יגיע למסקנות האלה. זאת אומרת, בדיוק, הוא לא רוצה. זאת אומרת, מה שהאדם רוצה, השכל שלו יוביל אותו. זאת אומרת, זה מדהים. כאילו אנחנו הרבה פעמים מפרשים. לכן אחד הדברים החשובים בלימוד תורה זה הענווה. למה? כדי שלא תעוות את הכתובים לפי השכל שלך, לפי הרצון שלך. הרבה פעמים אדם יש לו רצונות לא טובים, הוא מעוות את התורה לפי מה שהוא רוצה. הוא לא הולך לפי מה שבאמת רצון השם. זה לא בהכרח מעוות. זה לא בהכרח, גם אני חושב. זה הסיבה גם שהמדענים של היום לא חוזרים לתשובה, שהם רואים עם כל הפיתוח של המדע, בדיוק. את כל הטכנולוגיה, נכון. כל החוכמה של אתה הבריאה, תפרש את הכל. הם לא רוצים להגיע למה הם לא רוצים? הם לא מעוותים. הם לא רוצים להגיע לשלב. אני אסביר לך מה אני מתכוון. אני אסביר לך מה אני מתכוון מעוות. או שאין להם הסבר, יכול להיות גם שאין להם הסבר. אתה יכול להסביר, תקשיב, אתה יכול להסביר בהרבה אפשרויות
מציאויות מסוימות, אוקיי? הם יעדיפו את המציאות, את ההסבר, אפילו הכי פחות הגיוני, רק בגלל שהרצון שלהם הוא הולך לכיוון הזה. זאת אומרת, אם הרצון שלך הוא, נגיד, לתמוך בזה שהכל, שאין אלוהים, אז אתה תהיה מוכן לתמוך גם כן בכל מיני הסברים קלושים. במפץ, וכל מיני שטויות, דברים שזה קורה מאליו, ואנחנו יודעים הרי ששום דבר, שגם תזרוק 1000 פעמים, לא יצטרך אף פעם משפט אחד אפילו, השם שלך לא יכול לצאת, גם אם תזרוק 100,000 פעם דיו. זאת אומרת, הם יודעים את זה. אבל למה הם מאמינים בזה? כי זה מה שהם רוצים, כי הרצון שלהם הוא מכוון כבר, זאת אומרת, זה כמו, איפה אתה שם את המטרה? יש להם את המטרה, ואחר כך השכל יוביל אותך למטרה הזאת. אבל קודם כל הרצון... אתה שם את החץ ואז... בדיוק, אתה מצייר את העיגול אחר כך. זאת אומרת, הרצון שלנו זה... רגע, זהו. אז הרצון, מה זה הרצון בעצם? אנחנו צריכים להבין מה זה בכלל רצון. לפי ה... בואו שנלך צעד אחד אחורה. הרצון זה בעצם הנשמה. מה זאת אומרת? הנשמה היא כל הזמן רוצה. אין דבר כזה אדם שהוא לא רוצה. מה אני מתכוון? אדם שהוא אומר הוא לא רוצה נגיד לאכול עכשיו ארטיק, הוא רוצה לא לאכול ארטיק. זה לא שהוא לא רוצה. אין דבר כזה לא רוצה, הוא תמיד רוצה. כל רצון, כל דבר שאתה בוחר, אתה רוצה. גם אם אתה ישבת עכשיו בבית שלך ולא עשית כלום, בדיוק, גם בחרת עכשיו נגיד לשכב בבית, לא יודע מה, לא לעשות שום דבר, להסתלבט, לראות, זה מה שאתה רוצה. אתה רוצה עכשיו לא לעשות כלום. אבל אין דבר כזה שאתה לא יכול לא לרצות לגמרי. אין דבר כזה. החיים עצמם, הנשמה עצמה, היא כל הזמן רוצה. המהות שלה זה הרצון. מה? גם כשאתה ישן. בדיוק, כשאתה ישן למשל, כתוב שהנשמה באמת זה 1 מ-60. הנשמה באמת לא נמצאת. לכן אתה באמת נמצא במצב כזה של סוג של מוות כזה. אבל כשאתה בערנות, כשאתה בזה, אתה תמיד רוצה. אתה כל הזמן רוצה. כל הזמן שהנשמה איתך, כשהנשמה היא נוכחת, אתה לא יכול לא לרצות. זה משהו שהוא, זה ה-DNA שלך. לעומת זאת, אצל הקדוש ברוך הוא, אצלו הרצון הוא לא הכרח. הוא לא הכרח. מה הכוונה? הקדוש ברוך הוא לא מוכרח לרצות. אצל הקדוש ברוך הוא ברא את הרצון. לכן אנחנו אומרים, יהי רצון מלפניך. מה זה יהי רצון מלפניך? תהווה את אותו רצון. זאת אומרת, הרצון אצלו זה רצון אינסופי, אבל הוא לא חלק ממנו. מה זאת אומרת הוא לא חלק ממנו? הוא לא מוכרח, שהוא החליט, שהוא רצה את העולם, הוא לא מוכרח לברוא עולם. הוא רצה בזה באמת. זאת אומרת, הוא יכול גם עכשיו לא לרצות, אבל לא לרצות לא כמונו. לא לרצות באמת, יש לו בחירה, אצל הקדוש ברוך הוא זה בחירה חופשית לגמרי. זאת אומרת, הוא ממש יכול לא לרצות, וכשהוא לא רוצה, זה אומר שהוא מפסיק להוות את הרצון הזה. אצלנו יש, אבל אצלנו תמיד אנחנו רוצים. אנחנו בוחרים בין רצונות. אוקיי? אנחנו לא יכולים להפסיק לרצות. אצלו הוא ממש יכול להפסיק, ממש. זאת אומרת, אני אנסה להסביר את זה. נראה לי שזה משהו יותר עמוק. רגע, בדיוק, אני אסביר את זה טיפה לעומק. מה אני אסביר את זה טיפה לעומק? כשהקדוש ברוך הוא החליט שהוא רוצה לברוא עולם, כן? זה הרצון שלו היה, אז הוא ברא את הרצון הזה. זאת אומרת, זה לא היה לו, זה לא כל הזמן, זה לא שעכשיו הוא חייב עולם. זה ממש יש מאין, בדיוק, זה ממש יש מאין. זה לא היה משהו והוא ברא אותו. הוא ברא אותו, כן, הוא ברא כזה רצון. נכון, הוא ברא כזה רצון, אוקיי? עכשיו, לפי הקבלה, מה זה הרצון הזה? לברוא את הרצון. לא, רגע, שנייה. לא, זה לא אותו דבר. רגע, אני אסביר את ההבדל. אם הקדוש ברוך הוא עכשיו יפסיק לרצות בעולם, אוקיי? אתם יודעים מה, בואו נחזור את צעד אחד אחורה, ואז תבינו את זה יותר טוב. רגע, אני רוצה עדיין לחזור טיפה אחורה. רגע, שנייה, טיפה אחורה כדי שאנחנו נבין את הנקודה הזאת. שנייה, בדיוק, כי זה באמת יש פה, ההבדל הזה הוא מאוד מאוד מהותי. תראו, למשל, כשבעל מקצוע, למשל, בונה משהו, נגיד בנה את השולחן הזה, או מישהו סופר כתב ספר, או משורר כתב שיר, אוקיי? שהוא היה, נגיד, בן 10, הוא כתב שיר, לא יודע, שהוא היה צעיר, שהוא היה נגר צעיר, הוא בנה איזה שולחן, אחר כך הוא עם השנים משתכלל, הוא כבר מסתכל על השולחן הזה, מה זה יצירה, אני בכלל לא אוהב את היצירה הזאת, זה היה כאילו משהו ראשוני כזה, מה זה השיר הזה שכתבתי, זה כאילו מאפן, זה, נכון? ילדותי, בוסרי, נכון? זה לא משנה מה הוא יגיד, היצירה היא עדיין יצירה. אז גם אם הוא החליט שהוא לא רוצה אותה, היצירה נשארת. זה שהוא ברא אותה, זה שהוא כתב אותה,
זה לא משנה כלום. זה שהנגר כתב את היצירה, או שהצייר צייר ציור, גם אם הצייר ימות, או לא משנה מה יעבור, הציור ימשיך להישאר. נכון? בניגוד, או נגיד, בוא נביא דוגמה אחרת, למשל אצל בני אדם, שאתה אומר משהו, איזה מילה, זהו, אחרי זה שאמרת את המילה, המילה הזאת נשארת, גם אם אתה, לא משנה מה יקרה לך, המילה הזאת שאמרת היא תישאר, כאילו היא לא קשורה אליך. היא כבר לא, היא לא חלק ממך, היא לא משהו שאתה, זה משהו ש... היא נבראה וזהו, זה כאילו זה, אבל גמרנו, זה כבר אין קשר, זה לא משהו אני לא יכול להחזיר את זה אחורה. זה נפרד ממנו. אין לי שליטה. לכן חשוב מאוד גם כן לדעת, אוקיי? עכשיו, בניגוד לדיבור האלוקי, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ב10 מאמרות, זה לא שהוא ברא את העולם במובן של כמו דיבור שלנו. אוקיי, אמר משהו פעם אחת לפני אלפי שנים, לא יודע מתי, כן, לפני כך וכך שנים, כמו שאנחנו סופרים לפי הספירה היהודית, וזהו, ואז ומאז כאילו העולם קיים ומתנהל לפי זה חוקים שהוא ברא, שהוא החליט. זה לא ככה. כתוב שאנחנו אומרים בתפילה שכל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא בורא את זה כל הזמן. זאת אומרת, מה זה? בדיוק, איך הוא מחיה את הדברים האלה? ולעולם השם דברך ניצב בשמיים. כן, יש את הפסוק הזה. מה זה אומר? הכוונה היא שהדיבור הזה שהוא אמר ויהי אור או ויהי רקיע, זה עדיין נשאר בשמיים. הוא חייב להגיד את זה כל הזמן? זה לא, הוא לא אומר את זה כל הזמן. באותו רגע שהוא אמר את זה, זה מחובר אליו כל הזמן. זה כאילו האמירה הזאת לא נפסקת לרגע. אם היא תיפסק, השמיים יפסיקו להיות. זה לא שהם יחרבו. למשל דוגמה, כשיש שמש, אם השמש שלנו תפסיק להיות, בשנייה אחת נגיד תיעלם השמש, עדיין יהיה 8 דקות עד שאנחנו נראה את זה בכלל שהשמש נעלמה. כי לוקח לאור שיצא מהשמש להגיע אלינו 8 דקות. וגם אחרי שכל השמש, כל האור הזה יגיע אלינו וכבר יהיה חושך, עדיין העולם לא יחרב. עד שלא ייגמר כל האנרגיה שנבלעה בצמחים ונבלעה בחיות ונבלעה בבשר וכל של האור שקלטו, וברגע שהכל זה ייגמר וכל הצמחים כבר נבלעו והכל, אז העולם יחרב באמת. אבל ייקח זמן, זה לא קשור. החיות, נכון שהיא באה מהשמש, אבל זה לא דומה לחיות האלוקית. החיות האלוקית ברגע שהיא נגמרת, זה יותר דומה לסרט. קחו סרט, תקרינו סרט על קיר, אתם מכבים את המקרן, הסרט נעלם. אבל החיות האלוקית לעולם לא נגמרת. מה? זה שנפטר. שמה? יוצאת ממנו הנשמה עדיין הגוף עדיין קיים. אבל יוני, חיות של אלוהים היא לא יכולה להיגמר. הרוח גם קיימת, רק לא פה. כן. אבל זה לא משהו שיכול להיגמר. מה? החיות של הקדוש ברוך הוא. לא החיות יכולה להיגמר. הרצון יכול להיגמר. הרצון... לקדוש ברוך הוא יש רצון אינסופי שהוא לעולם לא ייגמר. לא, אבל הרצון שלו לברוא עולם יכול להיגמר. הוא יכול להחליט עכשיו שהוא לא רוצה עולם יותר. זה לא... בטח. הוא לא חייב לנו כלום. הוא לא חייב. על הקדוש ברוך הוא לא מוגבל לשום דבר. כן. הוא לא צריך לבקש ממנו אישור שיהיה עולם. הוא החליט שיהיה עולם, והוא גם יכול להחליט שלא יהיה עולם. זה הכל החלטה שלו. זה שהוא מחליט כל רגע ורגע להוות את העולם, אנחנו צריכים להודות להשם שהוא מחיה את הדבר הזה. אבל זה לא דבר שהוא מוכרח. אין אצל הקדוש ברוך הוא הכרח. זה צריך לדעת. זה הנקודה החשובה. עכשיו, ולכן, כשאנחנו בעצם מסתכלים על הדבר הזה, אז אותו רצון בראשיתי הזה, הרצון הזה לברוא עולם, בלשון הקבלה, זה נקרא יצירת שם י' כ' ו' כ', שזה שם העצם של הקדוש ברוך הוא. מה הכוונה שם העצם? שם העצם של הקדוש ברוך הוא, הרי לקדוש ברוך הוא יש הרבה שמות, כן? יש לו המון כינויים. כשאתה אומר שם עצם, זה אומר שאני לא יכול לייחס אותו לשום דבר. זאת אומרת, אני לא יכול להגיד, כמו למשל את המילה אלוהים, אני יכול להגיד אלוהינו, אלוהי, כן, אלוהים, שון רבים. אתה לא יכול להגיד את שם, כמו שאני אומר שם פרטי, אני לא יכול להגיד יוניים, כן? אין דבר כזה. שם זה שם, נכון? עכשיו, מה המהות של השם? שם נצרך רק כאשר יש מישהו אחר. נכון? שצריך לקרוא לי. שצריך להתייחס אליי. אם אין אף אחד, אז אין משמעות לשם. אתם מבינים את הקטע? כל המהות הזה שיש י' כ' ו' כ', שיש נוצר שם כזה, זה בגלל שיש עולם. זאת אומרת, זה תחילת הרצון. תחילת הרצון זה קודם כל שהוא נתן לעצמו שם. כי לקדוש ברוך הוא בעצמות, וזה צריך לדעת הנקודה הזאת, שאנחנו לומדים קבלה,
אנחנו אף פעם לא מדברים על עצמות השם, ממש, על העצמות שלו ממש. אנחנו מדברים תמיד על הגילוי שלו כלפינו. ותחילת הגילוי שלו זה י' כו' כ'. זה הרצון הזה, תחילת הרצון, שבלשון הקבלה זה נקרא עולם האצילות. עולם האצילות, למה זה נקרא עולם האצילות? מלשון אציל. מה זה אציל? אציל זה כמו גזים אצילים שלא מתחברים, שלא יכולים להתחבר לשום חומר אחר. כן? אז זה בדיוק הנקודה. הם מעבר לעולם, בדיוק. נכון, נכון, אבל הוא לא מחובר לעולם באמת. העולם האצילות זה עולם שבלשון הזוהר זה נקרא עולם שכולו רק טוב. אין בו, יש בו רק ימין, אין בו בכלל מהות של רע אפילו, אין בו צמצום. אין בו שום דבר, כאילו זה ממש, אנחנו לא יכולים לתפוס שום דבר שם, כי שם זה באור פשוט מאוד. ממש כמו, זה בעצם הנקודת הראשית שלנו, מבחינתנו, שלא, גם עליה אנחנו לא יכולים לדבר, אבל לפחות זה הנקודה שאנחנו יכולים איכשהו להתייחס אליו, לפחות לקרוא לו בשם. כי עצם זה, תבינו מה זה, כי עצם זה שאתה נותן שם מסוים לקדוש ברוך הוא, אז כבר כביכול הגבלת אותו, כי הוא בשם הזה והוא לא שם אחר, נכון? והקדוש ברוך הוא במהות הוא לא מוגבל. מה? בדיוק, זה הנקודה. זאת אומרת, עצם הנתינת שם הזאתי, אוקיי? זה הכתר. לכן עולם האצילות זה בחינת הכתר, זה כמו הכתר שהוא עומד על הראש, והוא לא מחובר באמת לאדם עצמו, אלא הוא מעבר לאדם. ככה בדיוק זה הנקודה של הכתר. עכשיו, מה השורשים של הדבר הזה? זה בעצם שהזוהר אומר שהוא ברא את העולם בשתי התחלות. זה אומר שיש פה בעצם שתי נקודות שכל אחת מהן מייצגת משהו, ואנחנו נסביר. הרצון הוא לא מוגבל. כמו שאנחנו יודעים, אתה יכול לרצות דברים שהם גם לא מציאותיים. נכון, גם אנחנו יכולים לרצות דברים דמיוניים. אתה לא מוגבל באמת הרצון שלך לא באמת, אם יש לך רצון חופשי, רוב הדברים, רוב הבעיות, וזה יש המון קאוצ'רים שעושים את זה, והם לקחו את זה בעצם מהקבלה, רוב הבעיות זה שאנשים יש להם אמונות מגבילות. מה זאת אומרת? הם מגבילים את עצמם ברצונות שלהם, יש להם רצונות קטנים, הם חולמים על דברים קטנים, הם לא באמת חולמים בגדול. זאת אומרת, הרצון, צריך להבין שהרצון זה כמו המנוע שמניע את כל הדבר עצמו. ככל שאתה תחשוב יותר גדול, היכולת שלך באמת להוציא מעצמך יותר, תהיה עוד יותר עצומה. זאת אומרת, הרב קוק מדבר על זה המון, גם באורות הקודש וגם בהרבה מקומות, גם מוסר אוויר, מדבר על העניין של כוח הרצון, כמה הוא חזק, וכמה הקדוש ברוך הוא בעצם רוצה את הלב, ליבה ביי. מה זה העניין הזה של הלב? כי זה בעצם כל התנועה מתחילה בעצם מהרצון. אבל לא תמיד אתה רוצה הרבה. זה לא עניין של לרצות הרבה, זה עניין של מה שנקרא לחלום בגדול. זאת אומרת, למה שאתה תחשוב בצורה קטנה? תחשוב שאתה, בדיוק, תחשוב על עולם, זה כמו, איך אומרים, פעם שאלו את הרב צבי יהודה, איפה אלוהים, כן, איפה אלוהים נמצא, כן? אז הוא אמר איפה שנותנים לו להיכנס. זאת אומרת, או שמישהו שאל אותו פעם, מה הגודל של אלוהים? אז הוא אמר לו, לפי שיעור הדיליי. זה ככה הזוהר כותב, הזוהר אומר את זה על הפסוק. אני אסביר את זה. אבל לא ניתן על השאלה. אני אסביר לך. רגע, הזוהר אומר על הפסוק שאנחנו רואים באשת חיל, נודע בשערים בעלה, כן? אז מה אומר הזוהר על הפסוק הזה? מה זה נודע בשערים בעלה? הבעל זה בעצם הקדוש ברוך הוא, והאישה זה כנסת ישראל, כן? אז הבעל נודע לאישה לפי שיעור הדיליי, כך אומר הזוהר. בשערים הכוונה, בדמיון שאתה נותן בלב שלך לאלוהים. אם אתה חושב שאלוהים הוא לא מסוגל לעשות ניסים, אז הוא לא יעשה לך ניסים. אם אתה מאמין שאלוהים הוא קטן ואני עכשיו נמצא במצוקה ואין לו סיכוי שהוא לא יכול להוציא אותי, כמו כשקרה לנו הנס הזה עכשיו בחג, איך אפשר להוציא בבת אחת, שפתאום החמאס ישנה את דעתו, ביום אחד יוציא ככה ובלי שהוא קיבל, זה נשמע הזוי, נכון? אבל הנה, הקדוש ברוך הוא יכול לחולל ניסים. זאת אומרת, צריך לחשוב בגדול, לא לחשוב בקטן. לא לחשוב שוואי, איך זה יכול להיות, ומה, הוא יכול לקרוא את הים, אתם מבינים מה אני מתכוון? כאילו, זה בדיוק הנקודה של התורה. התורה מלמד אותנו מי היה מאמין שיכול להיות שמיליונים יעברו ככה 40 שנה במדבר? ברוח הגיונית, זה בכלל לא נשמע הגיוני, שהעם יחזיק מעמד כל כך אלפי שנים, שרודפים אותו כל כך הרבה שנים.
זאת אומרת, יש פה משהו שהוא בכלל לא מעבר לטבע, מעבר להיגיון. וזאת הנקודה. הנקודה היא לחשוב מחוץ להיגיון. תאמין באלוהים גדול. ככל שאתה מאמין שהאלוהים מסוגל, זה היה האלוהים שלך, כאילו בשיעור הדילי. זאת אומרת, האלוהים, יכול להיות שאנחנו כולנו מאמינים באותו אלוהים, אבל כל אחד יש לו את האלוהים שלו. מה זה הכוונה את האלוהים שלו? את הגודל שהוא נותן לו לאלוהים, והאלוהים הוא לא, הוא יתגלה אליו באותה מידה שאתה נותן לו. אם אתה לא נותן לו להיכנס, בדיוק, אם אתה לא נותן לו להיכנס, אם אתה אומר שהוא מסוגל רק זה, אתה, איך... כמו הכוס של השתייה, אם אני אקח את הכוס הקטנה הזאת, זה ייכנס רק, ואם אני אקח עכשיו דלי, אז זה ייכנס לדלי. נכון, זה מה שאומר הרמח"ל. רוב האנשים אין להם את אותם אלוהים. מה הכוונה? תסבירי. מה זה אלוהים שלך? ההגדרה של אלוהים אחד. כן, אבל לא, אבל השאלה מה הכוחות שלו. אבל מה ההגדרה? לא, אבל מה הכוחות? מה הכוחות? מה זה אלוקים בשבילה? איך את תופסת את אלוקים? ככל, בדיוק. אבל הנקודה היא... איך את תופסת את אלוקים? מה את חושבת על אלוקים? שהוא כל יכול, שהוא הכל. שהוא בעל כל הכוחות כולם, הוא תקיף, הוא בעל יכולת. שהבמאי, שהוא קובע, שהוא מנהיג. מה עוד? שהוא טוב ומטיב, שהוא רב חסד. שאני נסיכה שלו. מה עוד? כל אחד חושב משהו אחר. זה לא משנה, אז זה הנקודה. רגע, זה חשוב מאוד. רגע, זה חשוב. שנייה, זה חשוב מאוד. רגע, אתה אמרת משפט מאוד חשוב. הוא חושב. אני לא מדבר על מחשבה, אני מדבר על רצון. רצון זה עולם אחר לגמרי. מה זה רצון? רצון... רגע, אני אגיד את ההבדל. אבל הגדרה של מחשבה. לא, רגע, יכול להיות שאדם חושב על משהו על אלוהים? רגע, שנייה, אני אסביר את הנקודה, אני אסביר את ההבדל. המחשבות שלך זה לא בהכרח הרצון שלך, מה אני מתכוון? וזה מאוד חשוב. הרבה פעמים אתה יכול כאילו לחשוב על אלוהים דברים מסוימים, אבל זה לא באמת מה שאתה ברצון שלך מאמין שהוא אלוהים שהוא כזה. מה זאת אומרת? רצון זה התפילה, אוקיי? והחוכמה זה התורה, אוקיי? זה שני הדברים האלה הם מקבילים. זאת אומרת, יכול להיות מצב שאדם יודע המון תורה, יודע על אלוהים המון, יודע למד את כל הזוהר, אבל הוא לא באמת מתפלל אליו, הוא לא באמת מבקש, הוא לא בא, בלשון הזוהר זה נקרא, רגע, אני אסביר מה הכוונה. בלשון הזוהר זה נקרא ההבדל בין אני לעין. מה זאת אומרת? יוד זה היוד של יוד כו' אוקיי, זה האלוקות. כן, יוד זה 10 ספירות, זה האלוקות בעצמה. השאלה איפה היוד הזה נמצא? יש לך, עכשיו מה זה בן אדם? בן אדם זה מאלף עד נון. אוקיי, הוא יכול להגיע ל-50 דרגות, לפי הקבלה. משה רבנו הגיע לשער הנון, כן? הוא הגיע ל-49 שערי בינה, ולשער הנון הוא הגיע רק בסוף ימיו, ואז הוא מת. איך כתוב? כתוב שער נבו, נון בו. שהוא הגיע לנון בו, אז הוא מת, כך אומר הזוהר. זה הר נבו, אוקיי? אז השיא שאתה יכול להגיע אליה זה 50, כמו שאנחנו יודעים, 50 בתורה, זה מספר שהוא, גם העולם לא יכול יותר מ-50. אנחנו כל הזמן עושים גלגל של 50. אחרי 50 העולם חוזר, מתאפס. ועוד פעם מתחילים לספור מחדש. אין יותר מ-50. כן, יובל, שנת היובל. עכשיו, אז האדם יכול, זה א' עד נון. זה הדרגות שהוא יכול להגיע. מה זה היוד? היוד זה האלוקות. עכשיו, יש אחד ששם את האלוקות בסוף. זאת אומרת, הוא שם את עצמו, והאלוקות היא בסוף. איך זה מתבטא? זה מתבטא שהוא ילך קודם כל לנסות לעשות הכל בעצמו, הוא ילך לרופאים, הוא ילך לזה, רק אחרי שהוא הגיע לדיוטה התחתונה והוא לא הצליח כלום ואף אחד לא פתר לו כלום, אז הוא פונה להשם, אז הוא זוכר בכלל לפנות להשם. אבל יש אחד שאצלו האלוקים נמצא, היוד הזאת נמצאת בין האלף לבין הנון, זאת אומרת היא באמצע. זאת אומרת זה מרכז החיים שלו. כל פעולה שהוא עושה, הוא עושה את זה מכוח אלוקים ובשביל אלוקים. זאת אומרת, הכל אצלו זה אלוקות אחת גדולה. גם כשהוא אוכל, גם כשהוא יושן, גם כשהוא לומד, גם כשהוא... כל פעולה שהוא עושה, הוא תמיד חושב, בדיוק, זה הסנטר שלו, זה המרכז שלו, אז הוא נהפך להיות עין. עכשיו צריך להבין, מה זה עין? עין בתפיסה הגויית, איך שהגויים מבינים עין, עין זה כאילו אפס, הם מבינים את זה במובן הגשמי. ואני אסביר את ההבדל בין התפיסה היהודית לבין התפיסה הגויית. אפס של גויים זה כלום. אוקיי? זה כלום, אפס. כמו שהרבה מבינים במתמטיקה מה זה אפס. אפס זה כלום, נכון? בפני עצמו. מה? זה לא נכון, תלוי איפה הוא נמצא. אפס בפני עצמו. תלוי איפה נמצא. כן, אבל אפס לבד.
בלי שום דבר שאתה שם, זה כלום, נכון? ככה זה הגויים מבינים את זה. היהודים לא מבינים את זה ככה. 0 לפי התפיסה היהודית, זה כל הנקודות במרחב, תחברו את הכל ביחד, יוצא לך 0. קח נקודה, קח 5, עם מינוס 5 יוצא לך 0. קח את הפלוס ואת המינוס ואת כל הנקודות, תחבר את הכל, את כל המרחב כולו. לא משנה כמה מממדים תיקח, תחבר את הכל, תמיד תגיע לנקודת ה-0. זאת אומרת, ה-0 הוא הכל. בוא ניקח קורדינטה של דו-ממדית, בסדר? לא תלת-ממדית, בסדר? קחי את הנקודה 5, תחברי אותה עם מינוס 5, למה תגיעי? רגע, תקחי את הפלוס 6, מינוס 6, ויוצא לך 0. זה אין סוף, כל מספר שתקחי, תחברי אותו את המינוס שלו, תמיד תגיעי, זאת אומרת, זה כל האופציות כולם, זאת אומרת, זה כל המינוס והפלוס, זה החסד והגבורה, זה העוני, כל האופציות, כל המרחב, כל ההפכים כולם, תחבר את הכל, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בעצם, העין, כן, יש מאין, זה אומר, לא יש מכלום. זה מה שהגויים חושבים. אלא מאין, זה הכוונה אלוקות שהוא מכיל את הכל. היש הוא יותר קטן מאשר העין. העין הוא יותר גדול, כי הוא מכיל בתוכו, הביטוי של העולם, הוא לא באמת כל האלוקות. אוקיי? זה לא כל האלוקות. האלוקות הוא הרבה יותר גדול הוא הרבה יותר גדול מכל מה שיש בעולם. כן? אבל זה גילוי של היוד כו' אוקיי? זה גילוי של מצומצם של היוד כו' ובעצם, אז זה כמו שבאדם, אם אנחנו נחזור חזרה לגוף האדם, אנחנו רואים אצלנו שיש בעצם באדם שני כוחות, אוקיי? יש את הנשמה ויש את הגוף, אוקיי? אז גם פה. באמת נפש האלוקית. בדיוק. עכשיו, הנשמה, כמו שאמרנו, היא הרצון, נכון? שזה הכתר. אוקיי? והגוף, וזה תבינו, נקודה מאוד מאוד חשובה. השכל הוא שורש ההגבלה. הוא שורש החיסרון. כן? מה זאת אומרת? השכל הוא הראשון, שאנחנו אומרים, מה אנחנו אומרים בתפילה, שאנחנו מתפללים? שאנחנו הבדלה, אם אין שכל, אומרת הגמרא, אם אין דעת, הבדלה מנין, נכון? זאת אומרת, מה גורם להבדלה? השכל. זאת אומרת, השכל, התפקיד שלו, זה שהוא יודע להבדיל את המים מהכוס, ואת התופעות האלה מהאלה, וככה כל ההשגות השכליות, זה בעצם נתינת שמות שונות, מכל פעולה. הוא יודע להגיד, אוקיי, זה, רגע, הדבר הזה זה מקרה אחד בזה, וזה מקרה אחר, וזה אלקטרומגנט, וזה בכלל כוח משיכה. למרות שהם קורא אותו דבר, שגם האלקטרומגנט מושך, אבל לא, זה כוח מגנטי, וזה כוח משיכה בכלל, וזה מגיע... אבל הקטע של האמונה זה לזרוק את השכל ולהיות בדעת. רגע, בדיוק. הוא עושה סדר והיגיון. מה? הוא עושה סדר והיגיון. נכון, סדר. מה זה סדר? סדר זה להבדיל. נכון. נכון? שכל הוא שורש ההגבלה. זאת אומרת, זה כמו הגוף. הגוף, לכן צריך לדעת שאי אפשר לבסס את האמונה על השכל, גם אם תרצה. זה לעולם לא יצליח. כי זה לא מסתדר בכלים. כן. למה? אין לך מספיק שכל להבין גדול. כי תמיד אפשר... להבין שהשכל מוגבל. נכון, בגלל שעצם זה שהוא מוגבל, אתה לא יכול לחבר אותו למשהו שהוא... אמונה היא הרצון עצמו, היא האלוקות עצמה, היא מעבר לעולם, היא מעבר לשכל. הבעיה בשכל זה שאנחנו מנסים לייחס, לדעתי, לבורא עולם, תכונות אנושיות. אנחנו מצפים שהוא יעשה משהו, ואנחנו חושבים שאם יש בכוח של בן אדם לעשות את זה, יש גם בכוח של בורא עולם. זה מה שאמרנו מקודם, אתה מקטין אותו לפי הקטנה שלך. אני רוצה להגיד לך שהלכתי לסמינר, עד שלא הסבירו לי בשכל את כל הדברים, לא התחלתי להאמין. זאת אומרת, לא יכול להאמין, תאמין. לא אומרים בלי שכל. לא. רגע. גם הרמב"ם אומר על אברהם אבינו שהוא התחיל בשכל, הוא התחיל לחקור בשכל. אבל הוא לא הגיע לאמונה עד שלא הקדוש ברוך הוא קודם כל התגלה אליו. זאת אומרת, גילוי הנבואה הוא מעבר לשכל. הוא לא היה מגיע להגיע לארץ... בוא נגיד ככה, אברהם... שנייה. רגע, אברהם אבינו, בוא ניקח את אברהם אבינו כדוגמה. זה מה שהשכל יודע. בוא ניקח את אברהם אבינו כדוגמה. תחשבו, אברהם אבינו עכשיו חקר והכל בשכלו הכל, והגיע למסקנה שבאמת יש בורא. מאיפה הוא יכול לדעת דרך השכל שלו שארץ הקודש
היא הארץ הנבחרת, והר המוריה זה ההר הנכון, והרי הקדוש ברוך הוא אמר לו, איפה הוא יודע את זה? הוא לא יכול לדעת בחיים, בלי שהקדוש ברוך הוא יגיד לו. זאת אומרת, האמונה... זה לא אמונה, השם אמר. לא, אתה לא יכול להגיע אליה, בלי... תקח כל מצווה, קח את... אבל הוא הקשיב. מה? הוא הקשיב, השם אמר לו, אבל הוא הקשיב. נכון? אבל זה שכלי. זה לא שכלי. מה זה לא שכלי? זה לא שכלי. איזה שכל יש בהיגיון? בוא, אתה יודע מה? אני אגיד לך יותר מזה. איזה שכל יש בהיגיון? רגע, שגית, אני אגיד מאוד חשוב, שנייה אחת. איזה שכל יש בהיגיון הזה שאומרים לך יום אחד לפני אלוהים אומר לך, מזרעך, מיצחק, אני אהיה לך, כן? ויעשה לך גוי גדול, וזה הזרע העיקרי והכל וזה. יום למחרת אומר לו תקריב אותו. בשכל זה נשמע הזוי לגמרי, זה הייתי אומר, רגע, איזה מין אלוהים זה? זה אלוהים הפכפך, זה מה? זה לא משהו הזוי, זה בכלל לא... כן? וכל החיים שלו גם הלך נגד להקריב בני אדם, להקריב ילדים. הרי כל התרבות שלו זה הייתה הקרבת ילדים, למולך. אז הוא עכשיו כל החיים שלו אמר נגד, פתאום עכשיו אלוהים אומר לו, האלוהים הזה, שהוא אומר כל הזמן נגד, הרי זה לא הגיוני שאלוהים יגיד לך להקריב את הילד שלך, פתאום לך כן, תקריב את הילד. הרי זה נגד השכל, וזה הנקודה. אברהם... לא, זה לא סותר, אתה יכול להתחיל עם השכל, זה כן. זה משמעות אחרת למילה אמונה, כי אני אומר, אני אקח אותך לתוך החדר ואראה לך שיש שם מיטה, ואתה תדע שיש שם מיטה. אבל אם אני אספר לך עכשיו שיש שם מיטה, אתה צריך להאמין לי, אז זה נקרא אמונה. אבל אם השם אמר לאברהם, אז הוא אמר לו, הוא יודע מה שהוא אמר, הוא שמע אותו. כן, זה מסתדר לו עם השכל, איך זה יקרה? אבל למה זה מסתדר לו עם השכל? זה לא מסתדר עם השכל. בכלל לא מסתדר עם השכל. לא, איך מסתדר? השם אמר לי, זה נעשה, אני לא... אז מה השכל בזה? זה לא הגיוני. זה לא הגיוני. איך הוא יצא ממני גוי גדול אם אני הולך להקריב אותו? איך יצא? איך זה יכול לקרות? הרי אמרת לי לפני שנייה. זה סותר את השכל. אתה מבין? זאת אומרת, הנקודה של אברהם זה שהוא העלה אותו מעל הכוכבים. הכוכבים זה כאילו השכל, זה הרמה השכלית, זה הטבע. ואברהם יצא, כן, צא מהצטגננות שלך, אומר לו הקדוש ברוך הוא. לפי, מה הוא מחז"ל על המדרש הזה? שצא ותראה את הכוכבים, שלפי הכוכבים הוא הסתכל, הוא ראה לפי הטבע, הוא בכלל לא יכול להוליד אפילו. הוא לא היה צריך ללדת בכלל, לא היה צריך ללדת. הוא היה עקר. והקדוש ברוך הוא אומר לו, צא מההצטגננות שלך, צא מהטבע. אתה מעל הטבע. זאת אומרת, ויהודים כמו תמיד אומרים שלא להסתכל על הכוכבים, לא להסתכל על המזלות, כי אנחנו מעל המזלות. מה זאת אומרת? זאת הנקודה. הנקודה הזאת של הרצון. הרצון, לכן אומרים שאין שום דבר שעומד לפני הרצון, זה משפט קבלי. יש אנשים, כן, הרצון יש לו כוח מאוד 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 חזק, מאוד מאוד, מאוד עוצמתי. זאת אומרת, אדם באמת שהוא רוצה משהו, וצריך להבין מה זה רוצה משהו. זה הנקודה שגם כן מאוד חשובה להבין. זה לא רק רוצה באופן, וואלה, אני רוצה להיות דוקטור לרופא. לא. מה זה אומר? שאתה רוצה משהו, אז זה מתבטא במעשים. לכן היהדות היא מאוד מאוד דת של מעשים. מה זאת אומרת? כדי להיות דוקטור אתה צריך להשקיע 7 שנים, אתה צריך ללמוד, אתה צריך לוותר על המון המון הנאות בדרך, לא יודע מה, שאתה לא תלך עם חברים עכשיו, לא יודע מה, וצריך לשבת ולחרוש וללמוד, כדי להגיע להיות למה שאתה רוצה, נכון? זה מגלה, המעשים שלך מגלים כמה אתה באמת רוצה. זאת אומרת, אם אתה לא כל כזה רוצה, אז זה יתגלה במעשים שלך, זה דבר שהוא יוצא החוצה. זאת אומרת, אי אפשר... אין דבר שאדם רוצה והוא לא עושה אותו. אני רוצה לצאת לרוץ כל אז אתה לא כזה רוצה. אני נשאר במיטה. אז אתה לא כזה רוצה. אם היית רוצה באמת, לא. אז אתה לא רוצה. מבטיח לך שאני רוצה. הוא רוצה, אבל הוא רוצה אני יותר באמת לישון. שאני רוצה. זה יותר לישון. בדיוק, הרצון של הלישון. אני רצה הרצון להיות של רזה. הלישון גובר על הרצון של לרוץ. בדיוק. אני ראיתי אותו, הייתי בטוח כל בוקר עושה ריצה. אדם שרוצה, אין דבר עושה. בדיוק. קבוצת ריצה זה יעזור. כן? זה צריך לדעת. הרי תחשוב, אני זוכר שהייתי פעם באיזה סדנה כזאת של קאוצ'ינג כזה, אז הוא אומר, ומה מונע ממך להיות מה שאתה רוצה? כאילו, הוא עשה לנו כזה תהליך כזה של שאלה תשובה, אז אתה מגיע עוד פעם ללופ כזה, שאומר, אז אוקיי, אז למה אתה לא, אז מה, ואתה מגלה בעצם שמה שמונע ממך זה בעצם אתה מונע, אתה לא באמת רוצה. משהו אצלך חוסם, זה לא קשור בכלל, לא בחוץ ולא זה ולא... הכל זה סיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו. זה כל מיני סיפורים, כן? אז זו נקודה מאוד מאוד חשובה, הנקודה הזאת של הרצון. הייתי רוצה פה להגיד לכם פה עוד נקודה מאוד חשובה. אז בעצם, הנה, תראו, אני אקריא לכם משפט של הרב קוק, תראו איך זה כתוב. הרב קוק אומר, בעניין האדם, הנה בחינת רצון עולה למעלה ממדרגת החוכמה. מה זאת אומרת? כמו שאמרנו שהרצון הוא בכתר, והכתר הוא מעל החוכמה. וכל החוכמה
היא ביטוי של הרצון שלך. זאת אומרת, אדם שהוא רוצה משהו, הוא ימציא את התירוצים, יהיה לו את השכל לזה, כן? להפוך את הדבר הזה שהוא רוצה למשהו הגיוני. זה האמת. בדיוק, אפשר גם להשאיר את השרץ. דרך אגב, זו שאלה מאוד מאוד גדולה. אומרים שאחד המבחני קבלה לסנהדרין, מה היה? מי שכזה חכם שיכול להתיר את השרץ ב-150 טעמים. עכשיו, אתה אומר לעצמך, איך יכול להיות שזה תעודת כניסה לסנהדרין? אם הוא יכול להתיר את השרץ ב-150 טעמים, כן? זה אומר שיש לו שכל מעוות. איך אתה יכול לסמוך על הפסיקה שלו בכלל? אם הוא מסוגל, הוא כזה חכם, שהוא מסוגל להתיר שרץ, שזה הדבר שזה ברור שזה... אז אני יכול לסמוך על הדעה שלו? הוא כל כך חכם שהוא יכול גם להכשיר לי עכשיו גם כן דבר שהוא לא אמיתי. אז למה זה תעודת כניסה לסנהדרין? זה בדיוק הנקודה שבא הוא חז"ל להגיד לנו. בגלל שהוא יכול להתיר את השרץ ב-150 טעמים, והוא יודע שזה לא נכון, אז הוא לא יסמוך על השכל שלו, אלא הוא יסמוך על הרצון שלו. הוא יתפלל שהוא יבוא לפני הלימוד, הוא יבוא לפני הפסק דין, ויבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לו שכל טוב לפסוק נכון. זאת אומרת, שייתן לו את הרצון לראות את האמת, ולא להיות מושפע מהשכל, כי השכל הרבה פעמים מלשון לסכל, מלשון מכשול. הוא הרבה פעמים מכשיל אותנו, ולא מכוון אותנו נכון. כן, לכן רבי נחמן אומר, זרוק את השכל, תלכו אחרי התפילה. הוא אומר, תראו מה זה. הוא אומר, להפוך את התורות לתפילות. הרי אם אתה לוקח, אנחנו יודעים שאנחנו מעלים בקודש, נכון? אז צריך לעלות בקודש, לא לרדת. אם התורה זה הדבר הכי גדול, למה אתה הופך את זה לתפילה? תהפוך את התפילה לתורה. כן? אומר לך רבי נחמן, לא, תהפוך את התורות לתפילות. מה זאת אומרת? מה הכוונה של המשפט? בואו נסביר את הפשט של זה. הוא אומר, אתה לומד משהו בתורה? סיימת ללמוד, סגרת את הספר? עכשיו תתפלל על זה, על מה שלמדת. שאתה תגיע לדרגות האלה, שתגיע לענווה של משה, תגיע לענווה של זה, לא יודע, למדת על מידת הכעס, אז שתזכה לא לכעוס. תתפלל, תהפוך את מה שאתה למדת לתפילה. שבמילים אחרות, מה שרבי נחמן מתכוון, זה שזה לא יישאר מחוץ עליך, אלא לחבר את זה לרצון. בדיוק, שזה הנשמה. זאת אומרת, הנקודה היא לקחת את החוכמה ולחבר אותה לרצון הזה. זאת אומרת, שהרצון שלך יהיה כזה, ואז באמת, בדיוק, ואז באמת יהיה לך, ואז, זה נקודה מאוד מאוד חשובה. העניין של התפילה, שאנשים, חז"ל אומרים, שזה דברים שברומו של עולם, כן? קרום זולות על הפסוק, קרום זולות לבני אדם, אומרים חז"ל במסכת ברכות, מה זה קרום זולות לבני אדם? דברים שברומו של עולם שבני אדם מזלזלים בהם. ומה היא? תפילה. תפילה, תחשבו, זה דבר מדהים זה. תפילה זה בעצם החיבור שלך. זה קשר, זה הקשר עצמו. כשאתה לומד תורה, יש גם אנשים, אתה לא חייב להיות מחובר לאלוקים כדי ללמוד תורה. אתה יכול ללמוד תורה ולא להאמין בך באלוהים. אתה יכול, וואלה, זה נחמד, זה פלפולים של גמרא, וואלה, זה מחדד את השכל. לא חייב להיות ממש, אתה לא חייב להיות עובד השם, ועכשיו לקיים את כל מה שכתוב פה, אבל וואלה, זה מלהיב אותך, זה דברים מדהימים, זה כיף, זה וואלה, זה יפה, כן, זה מחכים, זה מגניב, זה וואי, זה דברים, זה מגלה לך כל מיני, יש המון דברים מגניבים בתוך אותו. מה? ברק. מי? ברק. כן, כן, יש מדענים לגמרא, אני יודע מה, באוניברסיטה. יש קוריאנים שלומדים גמרא. כן, אתה לא חייב להיות, נכון? אבל תפילה, אתה לא יכול. תפילה, בניגוד לתפילה, תפילה, אין לזה משמעות אם אתה לא מאמין. למי אתה מדבר לאוויר? אתה חייב, קודם כל אתה חייב להאמין שאין לך יכולת, אתה כבר מודה שאין לך יכולת, אתה חסר, א', ואתה גם, עצם זה שאתה מתפלל, אתה כבר מודה בזה שלמי שאתה מתפלל אליו יש לו יכולת לעזור לך, אחרת למה אתה מתפלל אליו? זאת אומרת, עצם התפילה היא החיבור, זה הנקודה. תפילה מלשון, הזוהר אומר תפילה מלשון פתיל צמיד. מה זה פתיל צמיד? בתורה כתוב שאם היה פתיל צמיד, זאת אומרת חבל צמוד על הכלי, אז הוא לא מקבל טומאה, הוא סגור. כן, הכלי חרס, אז הבפנים שלו מקבל, כמו חותם, זה סוגר, אז פתיל צמיד זה מלשון חיבור. זאת אומרת, התפילה היא כמו שאנחנו מתפתלים עכשיו עם הקדוש, תפילה זה להתפתל, זה כמו חבל שאני עכשיו קושר את עצמי עם הקדוש ברוך הוא ביחד. ולכן, אומר רבי נחמן, אם אדם לא באמת מתפלל, זה מוכיח שהוא לא באמת מאמין. אחרת, כי למה? כי אם אתה לא מתפלל, זה מוכיח לזה שאתה לא מאמין שהוא מסוגל לעזור לך. אתה כאילו חושב שאתה רק אתה לעצמך.
אתה יכול לנהל את עצמך, אתה לא צריך אותו. אתה חושב שאתה מסוגל להכל. אז למה אני צריך אותו? ואז רק כשאתה מגיע לקצה, ושאתה לא מרגיש שאתה כבר לא מסוגל, אז רק אז אתה פונה אליו. וזה רק בתפילה? זה מראה... מה? זה רק בתפילה או גם בלימוד? לא, זהו, זה מה שאני רוצה להגיד. לימוד הוא לא מחייב. לימוד זה שכל. שכל זה לא, זה יכול להיות שאני לומד את זה, וזה אינטלקטואלית, זה יפה, יש הרבה מדענים כאלה שלומדים, וואי, זה יופי. זה רק תפילה. אבל תפילה, אתה חייב, זה בהכרח, זה כאילו ה-DNA של התפילה. אתה לא יכול להתפלל למשהו שאתה לא מאמין בו. אין דבר, זה כאילו, זה עין, זה... אני יכול ללמוד גם... אני יכול היום ללמוד קוראן, ואני לא מאמין אף מילה בקוראן, ואני אקרא את הקוראן, ואני אגיד, וואי, איזה שפה ערבית מדהימה, וזה, ואני אקרא את ה... לא יודע מה. בספרות, ערבית ספרותית זה כתוב נפלא, לא יודע. אבל זה יעשה לי משהו, אני מאמין בזה, לא חייב להיות חיבור. אתם מבינים מה אני מתכוון? בניגוד לתפילה, שזה חייב להיות חיבור. זה כמו שיש כאלה שלומדים את התורה, וגם לקחים את הספרותית. הוא לא יקרא. בסדר, אנשים שמתפעלים סתם קוראים לעשות. לא, אבל זה מכוח ההרגל. זה מכוח ההרגל. אין שום קשר בינם לבין השם. אז תראו מה אומר הרב קוק, תקשיבו, אני אקריא לכם את עוד פעם. עניין האדם, הנה בחינת רצון עולה למעלה ממדרגת החוכמה, כי החוכמה אפשר בעניין מה ממנה קצת מושג לנבראים. אבל הרצון כל כך נשגב ומרומם הוא, עד שאינו מושג כלל. מה זאת אומרת? הוא אומר, שכל, אתה עוד יכול, יש דברים שאתה יכול עוד להבין אותם. תחקור עוד קצת, אולי ייקח לך 100 שנה, בסוף תבין את זה. אבל את הרצון אי אפשר בכלל להבין, כי הרצון זה הנשמה עצמה. אתה לא יכול להבין מה זה החיים עצמם. זה, החיים עצמם, גם המדענים לא יודעים להסביר מה זה חיים. מה זה הדבר הזה שנקרא חיים? זה משהו שהוא, כי מה ההבדל בין אדם מת לאדם חי? זה כאילו, זה נראה, יש לו את כל האיברים, יש לו את כל המוח, יש לו את הלב, יש לו... מה הופך את הבן אדם, מה משנה? מה השוני בין אדם מת לבין אדם חי? למה זה עובד וזה חי? זה כמו בהתאהבות, אני חושב למי שדעת למה. אתה רוצה... אז זה הנקודה, חיים ברצונו. החיים עצמם זה הרצון. אוקיי, זה הנקודה. החיים עצמם זה הרצון. הרמח"ל אומר דבר מדהים. הוא אומר, מה זה רצון? אז הוא מסביר את זה בהסבר קצת אחר, ואני חושב שהוא מדהים. הוא אומר כל יצור בעולם, כל יצור, גם דומם, יש בו רצון. אחרת הוא לא היה קיים. זאת אומרת, מה שמחיה אותו זה הרצון להתקיים. כל יצור, כל דבר שנברא בעולם... אבל הדומם זה הרצון של מי שיצא אותו. נכון, זה הרצון. הרצון שלו זה להישאר, הוא עכשיו, הוא מממש את אותו רצון אלוקי הזה, שיהיה כיסא, וזהו, עכשיו, זה המימוש שלו. החיה, השור, לא יודע מה, הפיגוי. אין לו בחירה, עכשיו בטל את עצמו. מה? השור לא יכול להרוג את עצמו. נכון, אין לו בחירה. אין לו שכל. נכון, אתה מסכים איתך. הוא לא צריך רצון בשביל... לא, אבל אין לו בחירה, אבל יש לו רצון. הרצון מגיע מבחירה. אז זהו שלו. זהו, לא, אתה לא היית בתחילת השיעור. אנחנו דיברנו שרצון זה לא קשור לבחירה. אתה תמיד רוצה. זה לא קשור, אתה יכול לרצות שאני לא רוצה עכשיו ארתיק, אבל אתה רוצה לא לרצות. אתה לא יכול להפסיק לרצות. אין לך בחירה. הבחירה היא רק, אתה בוחר בין שתי דרכים, אבל בין שתי רצונות, בוא נקרא לזה ככה. אבל אתה לא יכול לבחור לא לרצות. אין לי רצון לכלום. אין דבר כזה. אין דבר כזה. זה גם רצון. זה גם רצון. אתה רוצה עכשיו כלום. רגע, אבל הרצון מגיע מתוך אני לא רוצה הנשימה. כלום כרגע. נכון? לכיסא הנשימה. וגם רצון. לא, רגע. רגע. אתה אומר שלכיסא יש לכיסא, רצון להיות כיסא. לא, יש לו נפש. בקבלה זה נקרא נפש. אז רגע, בוא... לדון בכיסא? לא לבהמה? לא, רגע, נסביר. רגע, בוא נסביר את הנקודה הזאת. אני אסביר שוב. אני לא הבנתי את הדומם שיש לו רצון. רגע, דומם זה קצת מסובך, אבל בוא נסביר את זה. מפה עד 4. רגע, שנייה, אני אסביר את זה בצורה קצת אחרת. ככל שאתה עולה בדרגה של דומם, צומח, חי, מדבר וכולי, כן? גודל הרצון עולה. זאת אומרת, מה אני מתכוון? זאת אומרת, בלשון הרמח"ל זה נקרא החיסרון עולה. זאת אומרת, הרצון הוא כגודל החיסרון. מה זאת אומרת? זאת אומרת, ככל זה למשל דוגמה. אדם, בוא נביא דוגמה מפה. אדם שהוא שבע, הוא כבר לא ירצה לאכול, נכון? מתי אתה רוצה לאכול? שאתה רעב, שיש לך חוסר. אבל מה שיש לך, אתה כבר לא, אתה לא תרצה, אתה תרצה משהו אחר, משהו שאין לך, נכון? זאת אומרת, הנמלה גם יש לה רצון, אבל הרצון שלה הוא מאוד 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 נמוך. היא רוצה, תן לה את הגרגיר הזה,
שזה מספיק לה, לא יודע מה, לחודש עכשיו, היא תיקח אותו עכשיו, תהיה מבסוטית ממנו, אין לה רצון להיות באוניברסיטה, ואין לה רצון לדעת קוונטים. בסדר, אבל זה בשבילה זה זה הרבה. מה שהוא אמר לך, מה? זה רצון קטן. מה שאני מעלה לא ככה. נכון, אבל זה החיים שלה, זה הנקודה. החיים שלה הם קטנים מאוד. למה? כי הרצון שלה קטן. ככל שאתה גודל, עכשיו מה זה גודל? הכוונה היא, האדם שהוא נזר הבריאה, הרצון שלו הוא רצון אינסופי. ולכן אומרת הקבלה, שאחד הטעויות של האדם זה, שבגלל שהרצון שלו אינסופי, הוא מנסה למלות את עצמו מהעולם. זאת אומרת, בידיעות מהעולם, אז הוא מנסה להגיע לירח, מנסה להגיע למאדים, מנסה להגיע לפלוטו, וזה לא ייגמר אף פעם. למה? כי הרצון שלו הוא מעבר לעולם. הוא רצון אינסופי, הוא רצון אלוקי, בגלל שיש לנו נשמה. עכשיו, יהודי עוד יותר, כי יהודי יש לו נשמה, למה שאין לגוי. אז לנו, גם אם ניקח את כל העולם כולו ונכניס בתוכנו, עדיין נרגיש חסרים. למה? כי המילוי שלנו זה רק מהחוסר שלנו. והחוסר שלנו בגלל שיש לנו רצון לאלוקות, ואלוקי הוא אינסופי, ולכן הרצון שלנו אינסופי. לכן הרצון הוא כל כך גדול. לכן הרצון הוא גדול. הרצון הוא כגודל החיסרון. אתם מבינים מה אני מתכוון? זאת אומרת, נמלה היא לא רוצה להיות עכשיו אלוקית, היא לא מחפשת עכשיו להיות, היא תתן לה את הגרגיר הזה. ילד קטן, שעדיין, הרצון שלו עדיין קטן עוד גולמי, הוא לא עכשיו, תיתן לו את הממתק, הוא מבסוט עד הגג, נכון? אבל ככל שאתה מתבגר, ככל שאתה יותר מתפתח, הרצון שלך מתפתח, אתה נחשף לרצון הרבה יותר גבוה. מה אני מתכוון? אני מתכוון, זה לא נגמר אף פעם. בדיוק, נכון. וזה מה שהוא אומר, חיים ברצונו. מה זה חיים ברצונו? אתה מתחבר לעצם החיים. החיים עצמם, אין לך הסבר לחיים. אין לך, זה לא משהו שאתה יכול להסביר אותו בשכל. זה מעבר לשכל, החיים הם מעבר לשכל. זה לא משהו שאפשר במדע, לא יגיעו לזה בחיים להסביר את החיים. זה לא פה. זה בדיוק, זה הכתר. לכן, זה הנקודה. לכן מה שממלא את הבן אדם זה הרוחניות. כי תמיד לך חוסר, התלהבת מהחולצה, עוד שבוע תרצה משהו חדש. אתה מבין? בגשמי, שום דבר לא ממלא אותך. בדיוק. לכן אומר הרב קוק, והחוכמה היא בבחינת ב' כמו בראשית, לכן זה מתחיל באות ב'. כי ב' צריך להבין, מה זה ב'? ב' זה ספירת החוכמה, אמרנו בחוכמתה, נכון? בספירת החוכמה הוא ברא את העולם. מה הכוונה? הכוונה היא הרי זה מוזר. למה הוא ברא את זה בבית? מה הכוונה? בית זה הספירה השנייה. היה כתר וחוכמה. למה לא בראת את זה ישר באלף? באות א', בהתחלה. למה לברוא את זה בבית? בגלל, עכשיו, אז הנקודה היא שכלפי חוץ, וזה נקודה מאוד מאוד חשובה. כלפי חוץ יש את הצמצום של החוכמה, אבל בפנים הזוהר מגלה לנו שזה בית ראשית, זה שני הרשיות. זאת אומרת, הרצון היה קודם לחוכמה, אוקיי? זאת אומרת, הרצון הוא אינסופי, והחוכמה, אמרנו, היא המוגבלת, זה כמו האדם, שיש בתוכו את הנשמה, שזה השורש האינסופי, ויש בתוכו את הגוף, שהוא השורש של המוגבליות. ובעצם זה החיבור של כל המציאות. חיבור של גילוי של אינסוף בתוך סוף. והמטרה שלנו זה בעצם, זה לחבר את האינסוף הזה, כל הזמן לחבר את האינסוף הזה לתוך הסוף הזה. זאת אומרת, להשכין את הקדוש ברוך הוא בתוך העולם. זה המטרה. לכן כשאתה לומד תורה, זה לא להשאיר את זה מבחוץ אליך, אלא לחבר אותו לרצון שלך בעצם, על ידי, וזה מה שנקרא להפוך את הכתר בתוך החוכמה. בסדר? ולכן 10 הדיברות מתחילות באות א', שזה התורה שהיא מתחילה בעצם מהחוץ לעולם. אז זה מגיע, זה האין סוף, מגיע מאלף, אנוכי השם אלוקיך, אבל העולם מתחיל מהגבלה. כל העולם בעצם הוא צמצום, הוא כמו החוכמה. לכן בחוכמה אתה ברא את העולם, הכוונה שהוא ברא את זה בסדרים. אנחנו רואים שהוא עושה, מה הוא עושה בעצם הקדוש ברוך הוא בכל 6 ימי בראשית? מבדיל את הרקיע העליון לרקיע התחתון, מבדיל את המים העליונים, מים תחתונים, מבדיל יבשה מים, מבדיל את הכל זה הבדלות. הבדלות זה בשכל, כן? מה שאנחנו אומרים, שאתה חוננת, אנחנו אומרים, אם אין דעת, אין הבדלה. אוקיי? לכן אנחנו אומרים, ברכת ההבדלה היא בברכת הדעת. אז, ולכן הוא אומר פה מנקודה מאוד מאוד חשובה. וזאת אשר לאדם מעלתו עם מלאכי השרת. למה? שהמלאכים משכילים מצד החוכמה לבד, אבל ישראל מצד הרצון. ישראל, השורש שלהם זה הרצון העליון, שהקדוש ברוך הוא רצה אותנו, בגללנו בכלל ברא את העולם. זאת אומרת, אנחנו הרצון הבראשיתי שלו. בגלל שהוא רצה שיצא ישראל,
בדיוק. לכן אנחנו אומרים, בשבילי נברא העולם. בדיוק, בשבילי נברא העולם. זאת אומרת, הנקודה היא שישראל הם מעבר לעולם. וכל העולם נוצר בשביל ישראל. ואנחנו הרצון, אנחנו הכתר האלוקי, ונקודת הזה שזה מעבר אפילו למלאכים. המלאכים הם ברמת החוכמה, וכתוב שישראל הם נכנסים מעבר למלאכים. אנחנו יכולים להגיע יותר גבוה, אנחנו יכולים לרדת, דווקא בגלל שאנחנו מחברים את הכל. וזה בישראל מצד הרצון, והנה עשיית רצונך כרצונו, מעלה עליונה שעולה עד מקום הרצון. מה זאת אומרת? וזו הנקודה שאנחנו אומרים, לעשות רצוני כרצונך, ואז הרצון שלו יהיה כרצונך. זאת אומרת, אנחנו נהפכים להיות ממש אלוקות. תחשבו על הדבר הזה. כשאתה מממש בעצם שכל התורה כולה בעצם היא הרצון של השם, אז כי זה מה שהוא רוצה, ואתה עושה, אתה מבטל את רצונך מפני רצונו, אז הוא יבטל את רצונו מפני רצונך. ולכן כתוב צדיק גוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים. מדהים, יישר כוח, יפה.